אחד הבחינות של ראש השנה, נגיד זה בדרך משל, היה יהודי שרצה לבנות בית חדש. סיפרו לו שיש איזה מהנדס גדול, שהוא גם, יש לו חברה של עיצוב פנים, יש לו חברת קבלנית, כשבאים אליו אפשר להגיד כל מה שרוצים, והוא כבר דואג להקים את הבית. כאשר אותו יהודי שרוצה לבנות את הבית נפגש עם המהנדס, הוא אמר למהנדס מה הוא רוצה. הוא, באופן כללי הוא אמר לו, אני צריך בית שישמש לי גם עבודה, גם לחיי המשפחה, גם לפגישות, כל מה שצריך. המהנדס מתחיל לתכנן את זה. אחרי כמה ימים המהנדס אמר לו, בוא אני אראה לך את התוכנית. ואז כשהוא מראה לו את התוכנית, מצא חן בעיני היהודי התוכנית שלו. אז המהנדס כמובן שאל אותו, אמר לו, תראה, כך וכך זה העלות של כל זה, יש לך מספיק כסף? הוא אמר לו, כן, יש לי מספיק כסף, אפשר לצאת לעבודה. זה משל. מהו הנמשל? הפגישה עם המהנדס זה ראש השנה. מה זה הבית שאנחנו רוצים לבנות? זה הבית הרוחני והקומה הנפשית שאנחנו רוצים לבנות במשך כל השנה. אנחנו באים ואומרים למהנדס הגדול, שזה הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים לפני הקדוש ברוך הוא, מה אנחנו רוצים? מה אנחנו רוצים לבנות במשך כל השנה? אנחנו רוצים לבנות קומה של לימוד תורה, של קיום מצוות, של אמונה, של תיקון המידות, התרחקות מתאוות מיותרות של העולם הזה, לגלות בראש השנה את הרצונות ואת הכיסופים שלנו, מה אנחנו רוצים שיהיה כל השנה. ביום הכיפורים, בורא העולם אומר לנו, הנה, זה מה שביקשתם, עשיתי לכם תוכנית לכל השנה. אתם יכולים לשלם על זה? יש לכם כסף לשלם על זה? איזה כסף עולה למעלה ואפשר להתחיל את המהלך הזה? אומר רבנו, הכסף שעולה למעלה זה הכיסופים, זה הרצונות והגעגועים של האדם. ככל שלאדם יש יותר רצונות ויותר כיסופים לבנות את הבית הזה, אז יש לו כסף לעשות את זה ויוצאים לדרך. אפשר לבנות את כל הקומה הזאת. הכיסופים והרצונות של האדם שלנו לטוב ולאמת, לפי גודל הכיסופים והרצונות, כך אנחנו משלמים בעצם בשביל הבית. זה פועל שבאמת כל מה שאנחנו רוצים יצא מן הכוח אל הפועל, ובורא עולם יעזור לכל אחד מאיתנו לבנות את הבית הזה במשך כל השנה. אחד הנקודות שעוזרות לנו להתחזק ברצונות וכיסופים זה לראות היום ולהתבונן איך העולם הזה משקר אותנו, כמה הוא הבל הבלים ורק חורבן. כשאדם רוצה להתחבר עם העולם הזה, הצלחות העולם הזה, תאוות העולם הזה, היום הקדוש ברוך הוא מראה לנו את האמת. העולם הזה, כשאדם רוצה רק להתחבר איתו, בדרך של הצלחה, תאוות, הכבוד, ממון של העולם הזה, זה רק מוביל לחורבן, ואפשר לראות את זה. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, והעשירים הגדולים ביותר, הם המדוכאים הגדולים ביותר. ככל שאדם יותר עשיר, ככה הוא מדוכא יותר. אין שום דבר בעולם הזה עכשיו. כל העולם הזה זה הבל הבלים. ועדיין הוא מטעה אותנו ומבלבל אותנו, מפתה אותנו. זה שוחד. שהוא נותן לנו שוחד, מבחינת השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. אנחנו צריכים לזהות את השקר הזה. לזהות שאין שום טוב אמיתי בהצלחות העולם הזה, אלא באמת הטוב האמיתי היחידי זה בהתקרבות לקדוש ברוך הוא, ומהנקודה הזאת לבוא לראש השנה, לבקש מבורא עולם, תבנה לי בית של קרבה אליך, על ידי תורה, תפילה, אמונה, התחזקות, התקרבות לצדיקים האמיתיים, תיקון המידות, זה הטוב האמיתי שאליו אנחנו שואפים, ואת זה אנחנו צריכים לבקש בראש השנה. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.